תלמידי היסודיים יוצאים היום לחופש, התיכוניסטים כבר 10 ימים מבלים, ומאחוריהם נשארו לא מעט בתי ספר שזכו למתנות פרידה בצורת השחתת רכוש, ונדליזם לציוד ונזק כספי גדול. התמונות בדיווח של כתבתנו לענייני חינוך, דפנה ליאל. עשינו כאן קצת שיגעונות, אז אנחנו נעבור קצת להראות לכם מה עשינו פה. יש כאן קיר ידיים. זאת קבלת הפנים שחיכתה למורה התיכון בשוהם ביום האחרון ללימודים שם בשבוע שעבר. נוכל לראות את נייר הטואלט המפואר שיש לנו על העצים. על הרצפה שם גם כתוב מחזור י"ב. הורדנו גם את המצפן שהיה פעם, תרנגולת. וצבענו חצי מהתפוח כי נגמר לנו הספרי באמצע. הנהלה הזמינה משטרה והכריחה את התלמידים לנקות בעצמם את מה שניתן. לקחו פוטו על הבניין המדעי ושמו את הפרצופים שלהם. מראה מן הלב, חבר'ה, מראה מן הלב. השמיניסטים לא מבינים על מה המאומה. לא עשינו משהו שפוגע בה. לפני שש שנים שרפו את הבודקו של השומר. שנה שעברה הם סתם הורידו את כל העצים ו... סתם עשו בלאגן. וגם אחת המטרות שלנו זה ששנה הבאה יגיעו איך אנחנו עכשיו עוקפים את מה שהם עשו. כמו שאמרו התלמידים, מדובר במסורת בבתי ספר רבים, ובהם גם בתי ספר יוקרתיים בכל רחבי הארץ. השמיניסטים באים בלילה ובבוקר, הצוות החינוכי מגלה שבית הספר שלו הפך למעין מזבלה, וגם חלק מהציוד כבר לא שווה הרבה. גם בתוך תחומי החופש יש מסגרת, וכאן זה לא הפך להיות איזשהו מעשה קונדס, אלא ונדליזם לשמו. עלות התיקונים אחרי כל הוונדליזם הזה הוא מאות אלפי שקלים בשנה. במקום שהם ילכו לתוך מערכת החינוך, לתוך שעות ותגבור תלמידים, זה הולך לתיקונים של בתי הספר ומה שהתלמידים עושים. במודיעין חגגו את סוף שנת הלימודים בגרפיטי ורימוני עשן. בעין חרוד הפכו את בית הספר לגן חיות עם חמור ותרנגולות כפותות. בראשון לציון ביטלה ההנהלה את מסיבת הסיום בגלל התנהגות של קבוצת תלמידים בסוף שנת הלימודים. ריססו בספרי כתובות נאצה כלפי ההנהלה וצוות המורים, מילים בוטות ודברים מאוד לא חינוכיים ונעימים. נופצה גם שמשה. לא ידוע כמה תלמידים עשו את זה, אבל יודעים שזה קומץ. בחלק מבתי הספר המורים עומדים חסרי אונים. התלמידים מקבלים גיבוי מההורים שמתייחסים לתופעה בקלות ראש. ממילא עד הראשון בספטמבר מישהו כבר יתקן את הנזק, וזה לא יהיה הם.